מורכבת ממשקל לימין, כפיפה בברכיים. אני זורקת את האגן לשמאל, מנתקת את הרגל. מי ששולט פה בעלייה זה בעצם האגן. צריך להרגיש מעין קיפול באגן ולמותן. עלייה, ירידה, עלייה, ירידה. אני עולה, מחזירה משקל לשמאל. מעלה, מורידה. מעלה, מורידה. וזורקת לצד השני. שמאל, עולה, יורד. עלייה, ירידה. up ודאון, up, דאון. זריקה, עלייה, ירידה. שימו לב שכל הרגל שלי מתנתקת מהרצפה, גם כף הרגל, עלייה, ירידה. ואני מתחילה לעשות את זה בהליכה קדימה. כל פעם מתקדמת, קצת, קצת. עלייה, ירידה. ויותר מהר. איך התנועה נראית. ועוד יותר מהר. זה באמת רק עם... וזהו, תודה. תתאמנו.